MRI, EMG, מה כבר אפשר להבין מבדיקות תנועתיות, מבדיקה של יציבה, שלא רואים באותם צילומים? למה אני צריך להגיע לבדיקות נוספות? זאת שאלה שאני מקבל הרבה, בעיקר בשיחות טלפוניות, כשאני מבקש מאנשים להגיע אליי לפגישה, על מנת שאני אעשה להם בדיקות משלימות לבדיקות הקיימות. אז מה בעצם אני רוצה לחפש מעבר למה שכבר ידוע? אז מה שנראה בבדיקות ה-CT וה-MRI זה בדיקות שמראות לנו את מצב השלד, מה מצב החוליות, האם יש פריצות דיסק, האם יש בלטים, האם יש שינויים ניווניים, האם יש יצירות בתעלת השדרה, האם יש לחץ עצבי ממקור שדרתי וכדומה. מה שאני מנסה להבין באמצעות בדיקות משלימות זה מה מצב מערכת השרירים, הרצועות, הגידים, הרקמות הרכות? כתוצאה מהבנה של אותה מערכת, אני יכול להבין את הכוחות שפועלים על השלד, אני יכול להבין את חוסר האיזון שמתקיים בשלד, ואז אני יכול גם לחקור על ההרגלים או על סיבות אפשריות לקיום של אותו מצב לא מאוזן של מערכת השלד. זאת אומרת, המצב של עמוד השדרה הוא מצב נתון. או עושים ניתוח או לא עושים ניתוח. מה שאפשר לעשות מעבר לזה, זה להבין את הכוחות שפועלים על מערכת השלד ולטפל בהם. כך שאם יש כוח לא סימטרי שמושך את עמוד השדרה לכיוון אחד, מושך את החוליות לכיוון אחד, ובעצם יכול לייצר בלטים ופריצות כתוצאה מאותה משיכה, אז אני מעוניין להכיר את הכוח הזה, כדי להפעיל טכניקות בשביל לשחרר אותו. עצם זה שאני משחרר את אותו כוח שמושך את עמוד שדרה לכיוון אחד, אני בעצם מוריד את אותו לחץ מעמוד השדרה, ומצמצם את הסיכוי להחמרה של אותו בלט או פריצה, ומצמצם את הסיכוי להתעוררות דלקתית באזור. מעבר לזה, אני יכול לבנות אסטרטגיה טיפולית, שבעצם בה אני רושם את הסעיפים. אני צריך לצמצם מתח שרירי מכאן ומכאן, לאזן את האגן שיצא מאיזון כתוצאה מכך וכך. אני רושם לי ממש את הסעיפים, ואני יכול לעבור עליהם אחד אחד, להפעיל כלים שונים בשביל לקיים את אותם סעיפים ולטפל בבעיה בצורה יסודית. אז בשביל זה אני צריך את ההבחנות האלה, בשביל זה אתם צריכים את ההבחנות האלה, זה לא חייב להיות אצלי, זה יכול להיות אצל כל אחד אחר שעושה הבחנות בקליניקה של הבחנות תנועה, הבחנת יציבה, הבחנה של הליכה, הבחנה במגע, יש כל מיני צורות של הבחנות שמשלימות את ההבחנות הרפואיות, וכדאי לעשות אותן כדי לדעת איך לטפל באופן שמרני, כדי לקבל אסטרטגיה טיפולית, אימונית, שמתאימה באופן אישי לכם, וכך יש לכם בעצם דרך שאתם הולכים בה, דרך שהיא סלולה. זה לא בהכרח שהדרך הזאת היא תוביל אתכם לריפוי מוחלט, אבל היא תיתן לכם סוג של בהירות לגבי מה אתם אמורים לעשות, ממה אתם אמורים להימנע, וזו דרך שבדרך כלל גם מדייקים אותה תוך כדי תנועה, כשמקבלים הבנות, או כאשר המצב משתנה תוך כדי תנועה.